האם יש עוד שאלות עד כאן? כן. אתה צודק בדבר אחד, בסמנטיקה. כלומר, אם אתה רוצה לומר שיש הבדל מהותי בין הטרור שערבים עושים כלפינו ובין מה שעשו הנערים בדומה, אני מסכים איתך 100%. זה נובע ממקום שכולו רשע, זה נובע ממקום ששנאת עם ישראל ורצון להשמיד את עם ישראל, וזה נובע מקלות דעת של נערים שחושבים שבזה הם מצילים את עם ישראל. ואני מסכים איתך שהמקור לשני הדברים הם לא אותו דבר. ולכן אתה אומר לי, תשמע, אל תקרא לזה טרור ולזה טרור, כי זה בא במקום אחר לגמרי. אבל כשאני אמרתי שזה טרור, אני התכוונתי לדבר אחד. אני התכוונתי, כיוון שיש עכשיו דיון על שיטות הפעולה של השבק, אז בחוקי מדינת ישראל יש הבדל בין מה שמותר למשטרה לעשות לפושע, ובין מה שמותר למשטרה לעשות ל-so-called טרוריסט. במובן הזה, אני חושב שהאירוע של דומה הוא יותר דומה לטרור מאשר לפשע. כי אין פה איזשהו רצון של מישהו לרצוח את אותו תינוק. יש פה אידיאולוגיה שהיא רוצה להפעיל מערכת שלמה של מאבק צבאי מול הערבים, ובשביל זה היא מוכנה גם להרוג, אז והיא גורמת על ידי כך נזקים לכלל האומה, כמו שהסברתי. אז במובן של ההגדרה המשפטית של השאלה איך צריך להתייחס לאירוע מבחינה משפטית, מבחינת המאמץ של אנשי השבק לחשוף את הדבר, אז אני חשבתי שזה נקרא טרור. אבל אני מסכים איתך שאם אתה דן כלפי שמיה, או אפילו כלפי היחס שלנו לאנשים, זה ברור שהיחס שלנו לנערים שעשו את מה שעשו, אם הם עשו את מה שעשו בדומה, ומצד שני היחס שלנו לערבים שרצחו יהודים, זה לא אותו יחס. כי גם אם יהודי רצח, הוא בוודאי לא באותה מידה של רוע ושנאת ישראל כמו שאותו ערבי. אז אם כל מה שאתה רוצה זה לבדל בין הדברים, אני מסכים איתך. אבל כיוון שפה היה דיון מבחינת איך השבק מתנהג עם האנשים האלה, אז אני אמרתי שאני חושב שהנחת היסוד של השבק, שהם לא עוסקים פה עכשיו באיזה שודד שהם צריכים לוודא איפה נמצא כרגע הכסף שהוא לקח מהבנק, אלא הם מתנהגים כי יש להם ביד אירוע של טרור מבחינת האסטרטגיה של מדינת ישראל. אבל אם אתה רוצה לומר שמבחינה מוסרית מקומו של הנער הזה ומקומו של אותו שהיד ערבי זה לא אותו מקום, אז אני מסכים לך לחלוטין. לא בגלל, כן? מה זה נקרא אני מסכים איתך? אני אומר שוב, רצח זה רצח זה רצח. וצריך מאוד לא לשכוח את זה. זה לא שאנחנו מבינים את המניעים של הנער הזה. אנחנו רק אומרים, זה לא אותו סוג ריקבון כמו אצל הערבי, ששם זה תפיסת עולם שלמה שבונה את כל האמונה על רצח, על שפיכות דמים. אני חושב שאחרי כל מה שנאמר, אז גם אם הנערים עשו את זה, זה איננו דומה לג'יהאד האסלאמי.
ממש לא דומה. בזה אני לגמרי מסכים איתך. גם ברוע יש מדרגות. כן. מה עוד רצית לומר? גם ביחס של הנסיק אומר את זה, הנסיק קרא לזה טרור, וכל מיני סיטוטים שיודעים לקרוא לזה בעיתונות אחר כך. ואולי כשאותו חוקר שב"כ, הוא רגיל בדרך כלל לחקור מחבל שיש לנו מלחמת לאום בלאום איתו, וכשהוא עכשיו נלחם, או חוקר, את אותו צעיר יהודי, שנקרא לו פושע, הוא מגיע לאותה מלחמת אחים, זה מלחמת מולו העם שלי, אותה שנאת חינם שאנחנו כל כך מפחדים ממנה, אנחנו בזה שאנחנו קוראים לשניהם טרור, אנחנו מגיעים לאותו מקום. כמו שאמרתי מקודם, אני בהחלט מסכים איתך שהלהום הנוראי שקיים היום במדינה בכלל נגד דתיים, והעובדה שבתקשורת כל הזמן קוראים לזה מלחמת דת, ובדמיון של אנשים חילוניים, הג'יאד, ואנחנו זה אותו דבר, והנערים האלה זה אותו דבר. זה בהחלט עלול לגרום שאנשי השבק מרשים לעצמם להתנהג באכזריות יתר עם הנערים. גם כשיש לצערנו מאבק בתוך עם ישראל שגורם לנו לבנות הנערים האלה, בסוף הם בשר מבשרנו, בסוף הם לא אויב במובן הזה של הפלסטינאים, וכן, אני מסכים איתך שאיש שבק צריך גם קצת רחמים בליבו על נוער כזה, שנפלט מתוך הבתים שלנו, יהודי שבהרבה מאוד היבטים הוא באמת נער מסכן, שנפלט מתוך מערכת החינוך ולא הצליח להשתלב בה, ואז הוא הושפע על ידי כל מיני דעות זרות, ואני חושב שבהחלט האיש שבק, אני לא יודע אם הוא עושה את זה או לא עושה את זה, אבל אם אתה שואל אותי, אני חושב שהוא צריך מצד אחד להרגיש רחמים, מה שהוא לא צריך להרגיש כלפי שהיד ערבי, אבל מצד שני הוא צריך להיות נחוש במשימתו להגיע לתוצאות של בירור מה קרה כאן. זה מורכב יותר, אתה צודק, אני מסכים איתך. האם אתה אומר שהסגנון דיבור הזה ומה שהנשיא אמר וכל התקשורת היא מגבירה את השנאה כלפי הנערים גם אצל מי שמטפל בהם וגם אצל השופטים אולי שמקבלים החלטות? אני מסכים איתך שבמובן הזה זה לא בסדר. הבעיה היא, שוב, איך אתה מבדל בין זה שאתה בהחלט לא נותן מזה שום לגיטימציה ובין זה שאתה פועל פה בנחישות להשיג את המטרה, ובין זה שאתה בכל זאת מסתכל עליהם במידה מסוימת של רחמים, כי הם לא באים מאותו מקום שמגיעים האויבים האמיתיים שלנו. הם בסוף, הם לא אויבים שלנו. הם בנים שסרחו, ובנים שסרחו ואויבים זה לא אותו דבר. אני בדבר הזה מסכים איתך. כן. אחת לגבי, במאמה מוסגר, לגבי הפרובוקטורים, הרב השווה אותם למסתערבים. אני חושב שקצת אולי זו השוואה לדעתי לא נכונה, כי אני חושב שיש הבדל בין אנשים המוטמעים בשטח לבין אנשים שתומנים פח לאנשים אחרים. זאת אומרת, אני לא חושב שהמסתערבים תומנים פח לערבים. זו הנקודה לעומת אנשי השבק שמסתומה כנראה על פי הדברים שאנחנו שומעים. לא הבנתי את ההבחנה, תגיד, לא הבנתי מה אתה מבחין. אני אומר שאותם אנשים הנמצאים בזורקי האבנים, אותם המסתערבים, הם כנראה לא מסיתים ומדיחים ולא תומנים פח לאחרים, אלא פשוט נמצאים, מה שנקרא, רדועים בשטח ותופסים את המסיתים. לעומת השמפניות, שהם קצת נוקטים בצעדים אחרים, יותר פרובוקטוריים, על מנת להפיל בפח לכוונה תחילה. ממש לא נכון. זה בדיוק מה שאני אומר שאתה שופט לא נכון. אתה כבר קובע שהם עושים דברים לא נכונים, הם רוצים את רעתם, הם רוצים להפיל בפח. אני שוב חוזר. הם צריכים לדעת מה קורה. יש חשש שהנערים האלה יעשו דברים חמורים? איך אתה יודע אם כן או לא?
אתה צריך להתערב ביניהם. בשביל להתערב ביניהם, אתה צריך לדבר בשפתם. אז לכן אני אומר, אני לא חושב שצריך להפיל בהם בפח, אני לא חושב שאף אחד רוצה להפיל אותם בפח, אני לא חושב שמי שיש לו משהו נגדם. אני רק מסביר, הדרך לאיסוף אינפורמציה מודיעינית, היא קשורה למין, אנחנו קוראים לזה הסתערבות, אבל כמובן שהסתערבות בין ערבים, פה זה לא אותו דבר, פה זה הרבה יותר מסובך. זה מסובך מאוד אפילו. אתה מכיר את כל הבדיחות האלה, של איש שבק שמנסה להתערב בחברה, ומהר מאוד, הוא לא אומר יקום פורקן, וכולם כבר יודעים שהוא שבקניק. אז יכול מאוד להיות, שהם הרבה פעמים אומרים כל מיני מיינים חריפיות, כדי שיאמינו להם שהם מאנש, אבל זה לא אומר שיש להם גם הרעה, זה לא אומר שהם שמפניה. עכשיו, יכול להיות שאנשים כאלה, שמתמודדים עם קושי עצום, בשביל להביא את המודיעין הזה, הגזימו, וזה לא בסדר, אני לא אמרתי זה בסדר. אבל אם אתה מראש אומר שהם באים בשביל להפיל אותם בפח, זה לא נכון. נקודה שנייה, אני חושב שאור הזרקורים פה מופנה לגבי השב"כ. עוד פעם? אור הזרקורים פה מופנה לגבי השב"כ. פתע ואמר שלא מדובר בעשבים שוטים, אלא באנשים שצמחו בערוגה, אם אני לא טועה בלישנה, מדושנת היטב, ובכל אופן, ברור למי הוא רמז. אם הוא אמר את זה, אני חושב שהוא עשה דבר בלתי מוסרי בעליל. אני לא יודע מה הוא אמר, אתה אומר לי את זה. אני חושב שאמירה כזאת, הסברתי את זה מקודם, היא פשוט חוסר אחריות לאומי. עכשיו, אם אנחנו מגדירים אותם כפצצה מתקתקת, ובוודאי אני לא מוריד מחומרת המעשה, ובוודאי שזו לא דרכה של תורה ולא דרכה של הציונות הדתית, אז השאלה אם אני מחליט גם את בני המשפחה שלהם כאנשים שמוגדרים כחברה תומכת טרור או כאנשים... מה פתאום? כל מה שאני אומר שזה לא ככה. בני משפחותיהם... ודאי, ודאי, אני רוצה להגיד... הם מרדו נגד בני משפחותיהם. הרב נגע בשמועות, אני רוצה לגעת בעובדות. זה שעצרו את הרב אודס, את הרב אודס, בשמונה בבוקר לפני תפילת שחרית... שש בבוקר לפני תפילת שחרית, שכידוע לנו אפשר תלמידי חכמים גם לזמן אותם והם יגיעו בנחת ובכבוד רב לתחנת המשטרה בשביל למסור עדות, זה שעצרו את רכז הנוער המופלא שכל חטאו היה שהוא בקשר עם אותם נערים שסרחו מן הדרך, סגנון חצרוני שעושה את אותה עבודת מלאכת קודש פה, ודאי לנו בדם שקיבל למצטיין נשיא, חזר מאחר החקירות האלה והיום הוא לוקח כדורי שינה על מנת לישון בלילה, זה ששומעים עדויות של הורים ש... לא גורף, כל החתך הוא שיש פה עניין של השפלה וביזוי אותם הורים, אותם משפחות, אני לא אחזור פה על תיאורים ששמעתי באופן ראשון מאותם הורים, אפשר לומר שהם לא אובייקטיביים, אבל זה אותם הורים שעברו את מה שהם עברו. אני חושב שמישהו פה טעה בגדול, זאת אומרת מישהו פה, ולא מדובר בשבת, וגם כנראה שלא מדובר ביום הכהן, מישהו פה נתן הוראה חסרת תקדים שלא ראינו אותה, לא בפצצות מתקתקות, לא של פלסטינאים ולא באנשים, יש פה בעיות הרבה יותר גדולות, אמרה נוספת של בוגי שהנוער הזה הוא הבעיה הכי גדולה שמפוררת את החברה הישראלית, כמו שהרב הזכיר, יש בעיות קצת יותר גדולות, לא רק בביטחוניות, כדוגמת הסמים וכולי, לא ראינו דברים כאלה, זאת אומרת אם מישהו יודע להגיד שאין פצצות מתקתקות במשפחה היא הערוגה המדושנת, זאת אומרת, מדובר פה בבני הציונות הדתית הטובה, היה צריך לשים פה את ההבדל, אבל כנראה שמישהו פה רצה להתנגח בבני הציונות הדתית והחליט על הדרך להכניס אותנו למעגל הזה של, של אותם נערים ששחרו מן הדרך. תשובה. אתה בעצם חוזר על מה שאני אמרתי, אני בהחלט חושב שהמערכת כולה, הפוליטית והמבצעית, מתייחסת בחוסר פרופורציה למה שקרה, מבלי למעט בחומרת הדבר, ואני חושב שנסברתי מאוד ברור כמה שהדבר חמור. אני אומר שיכול להיות שבגלל זה נעשו טעויות. אני יודע בכלל שהציבור החילוני לא מבין אותנו. אני אמרתי את זה אגב גם לבוגי. פעם היה איזה אירוע של... אנשים מקריות עלו לגבעה ה', העבירו שם צמיגים על הדרך, וכשפעם בגבעה ה' לא היה עוד בית כנסת, אז אנשי גבעה
סליחה, בגבעת ת. אנשי גבעת ת היו הולכים כל בוקר בשבת להתפלל בגבעה ה' וחוזרים ברגל. בזמן שהם חזרו ברגל, הם הותקפו על ידי אבנים עם אנשי קריות וזה. ואז איש הביטחון מגבעת ת בא וירה באוויר והבריח אותם ו... למחרת הם באו והתלוננו שמישהו פצע אותם. בסוף התברר שאף אחד לא פצע אותם, אבל לא משנה. לילה אחרי זה, כל היישוב אלי הוקם על ידי איזה 4-5 רכבים כאלה גדולים של היסם. גבעת ת הוקפה על ידי איזה 20 יסמניקים, והם נכנסו לבתים לגבות עדות מ... 2-3 שמות שהערבים אמרו שהם היו בתוך האירוע הזה, שאחד מהם או שניים מהם בכלל קצינים בקבע. הסיפור, קצינים בקבע בשבת היו בבית, אבל באותו יום החול בכלל הם לא היו בבית. ואחד שכן היה בבית, הוא היה עם חום של 40, אז הם לא לקחו אותו. אז הם השאירו צו לבוא מחר ב-10 למשטרה באריאל ולמסור עדות. אז למחרת ב-10 הלכו למשטרה בעשרה ומסרו עדות. אמרתי לבוגי, שאז הוא היה פה, נדמה לי, מפקד היושב או משהו כזה. אמרתי לו, תגיד לי, אתם לא מתביישים? עד כדי כך אין לכם מודיעין? אם אתם רוצים לגבות עדות מאנשים בגבעת ת, אתם צריכים משל זה לטרטר 20 או 30 יסמניקים ובעבור באחד בלילה, מה זה פה? אתם עד כדי כך לא מבינים בכלל את השטח? אתה רואה למחרת באו... אז אמר לי, יכול שאתה צודק. אני בהחלט חושב שיש דמוניזציה של הדתיים במדינה, וכתוצאה מזה אנשים שפועלים לא באמת מבינים את המציאות. יחד עם זה, אני אומר שוב, הבעיה כאן שהאירוע של דומה כשלעצמו הוא מאוד חמור. וההרגשה שצריכים לחשוף אותו היא הרגשה צודקת. עד כמה מותר ללכת רחוק בהפעלת לחץ על אנשים, בהחלט סביר בעיניי שהיו דברים שעברו את המידה, אבל אני מציע, כמו שאני אומר תמיד, להיזהר מאוד משמועות ולשמוע טוב טוב מה הצד השני אומר. ויכול להיות שמת היו הגזמות. אני בהחלט לא שללתי את האפשרות הזאת, ורק שאני אומר להפך, אם היו הגזמות, אני מציע, במקום להריד שמועות וליצור שנאה וליצור דמוניזציה, שהיא מאוד מסוכנת גם לנו, אנחנו צריכים באופן ענייני להגיש תלונות, להביא הוכחות על התלונות ולשפוט אנשים שלא נהגו כדין. שאלה אחרונה. שמה? שכל החקירות שהיו, היו כדי לחשוף התארגנויות ובגלל שהיה חשש לפיגועים נוספים. ושכל החקירות היו גם בתיאום עם בית המשפט. אז אני שואל, אם באמת היה, כאילו, אם באמת יש חשש לפיגועים נוספים, אז האם, כאילו, באמת, האם באמת יש מקום להפעלת לחץ פיזי, מנטלי? לא יודע מתי זה עינויים, אבל האם... התשובה היא כנראה שכן. אם באמת זה נכון שהיו להם ידיעות, זה לא מספיק שאתה אומר יש לי חשש, אתה צריך למד ידיעות לבית משפט. אם באמת היו להם ידיעות על התארגנויות ממשיות לבצע פיגועים נוספים, אז לא יודע, ככה אני חושב ההיגיון אומר שצריך לעשות הכל בשביל למנוע אותם. תראו, אני אומר שוב, אנחנו נמצאים עדיין בערפל, ואת השיחה הזאת אני נתתי דווקא, לא רציתי, הייתי יכול להגיד, בוא נחכה, נראה מה יהיה, ואז נדבר על הנושא. אלא שאחרי שנדע מה היה, אין על מה לדבר. כל מה שאני רוצה לדבר, זה איך מתנהגים בעידן של אי-ודאות. ואני מסביר, בעידן של אי-ודאות, אני מציע... שעוד לא נאשים את הנערים, הוא לא חרחש מתם. אני מציע גם שלא נגיד בוודאות שהשבק לא נהג כשורה, כי יכול להיות שבעוד יומיים אנחנו נדע כל כך הרבה דברים שנגיד, וואלה, מזל שהשבק עשה את זה.
לכן אני אומר, זה בדיוק מה שאני אומר, אני אומר, מספיק עם הלאום. יש במדינת ישראל תרבות של הלאום. אנחנו צריכים להוציא את עצמנו ממנה, לדבר בכבוד. אם יש באופן ענייני מה שאפשר לעשות וצריך לעשות, אני מציע שמי שיכול שיעשה, אבל להמתין בסבלנות, ואתה יודע מה? לקוות שהם לא עשו את זה. ואם עשו את זה, אז אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש, לא על אחריותנו על המעשה, כמו שכולם יגידו לנו, ולא איך צמחו עשבים שוטים בינינו, אלא למה מחלקת הרווחה שלנו, מחלקת החינוך שלנו, לא מנעה את נפילתם של האנשים, כמו שמערכות הרווחה והחינוך בכל מדינת ישראל לא מונות אלפי בני נוער לנשור ולהגיע למקומות המאוד מאוד נמוכים שיש במדינה. זה בעיה, זה בעיה בכל מקום, אבל כל גוף צריך לקחת אחריות על מערכות חינוך שלו, על מערכות הרווחה שלו. אני יודע שברווחה בבניינים עכשיו עושים שיעורי בית, עובדים שעות נוספות, הישיבות התיכוניות שמהם אנשים נפלטו, הם גם כן צריכים לעשות איך נשתדל למנוע המשך פליטת נערים. זה בעיה אחרת. זה לא שיש לנו אחריות, אם זה נכון מה שבוגי אמר, שיש לנו אחריות לעשבים השוטים האלה, זה שערוריה, זה שקר גס, זה השמצה מרושעת. אין לנו שום אחריות לדבר הזה. בכל העולם יש כל הזמן ילדים שמורדים בהורים, הולכים לכיוון של אנרכיזם, ועושים ההפך מה שההורים רוצים, ואין להורים אחריות על זה. יש ההורים רק שאלה אחרת, מתי אני מצליח בחינוך, מתי אני לא מצליח בחינוך, וזה קיים בכל מקום בעולם. תודה רבה.